חבר שכששואלים אותו מה המקצוע שלך, אז הוא אומר אני אסונאי. אמיתי. אצלנו בבית זה עובד קצת אחרת. יש לי אישה יקרה שהיא המומחית לאסונות. היא מנהלת אותי כבר 35 שנה. אני האסון. טוב, אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אני אחלק את ההרצאה לשניים. חלק הראשון אני אתן לכם על רגל אחת כמה עקרונות בסיסיים בניהול אסונות, ובחלק השני, היות ואני בא מתחום שבו הבטחנו שאנחנו נשלב את האקדמיה עם השטח, אני אתן לכם דוגמה אחת של איך בעצם מצב שמצאנו בשטח, הבנו שיש לנו בעיה, הלכנו קצת בכלים אקדמיים, ואני מאמין שאנחנו הולכים להציל הרבה יותר חיים, קודם כל בישראל ואחרי כן בעולם. אסון הוא בעצם אירוע שמהווה סיכון ואיום, והתוצאה שלו בסופו של יום תביא לנפגעים או והרוגים, או ונזק סביבתי ונזק לתשתיות. או לא חייב את הכל ביחד. ההיבט הראשון שחשוב לנו תמיד לזכור באסונות, זה שהוא מצב שיש לנו חוסר איזון בין נפגעים וצרכים לבין המשאבים שעומדים לרשותנו. ואומר, בזמן נתון אין לנו את היכולת לתת מענה אופטימלי לאירוע עצמו ולצרכים שלו. הדבר השני שצריך לזכור כל הזמן, זה שאנחנו נמצאים בניהול בחוסר ודאות. מה זה אומר ניהול בחוסר ודאות? מדינת ישראל כדוגמה היא מדינה שנמצאת באזור סיכון לרעידות אדמה. כל רעידות אדמה דרך אגב מגיעות במחזוריות, וכל 80 עד 100 שנה במדינת ישראל יש רעידת אדמה משמעותית יותר. אפרופו, 2007 נכנסנו לתוך אותו חלון זמן של רעידת אדמה משמעותית שאמורה להיות בישראל עד 2027, אבל עוד פעם, זה מחזוריות, יכול להיות שהיא תסתה קצת או לא. ואומר, אנחנו לא יודעים מתי זה יקרה, זה יכול לקרות עכשיו, וזה יכול לקרות בעוד שבוע, וזה יכול לקרות בעוד 10 שנים, וזה יכול גם לא לקרות. אנחנו לא יודעים מתי זה יקרה, אנחנו לא יודעים באיזו עוצמה זה יקרה, אנחנו יודעים שהשבר הסורי-אפריקאי הוא לרוב זה שמהווה לנו בעיה במדינת ישראל של עבודת הפלטות, אבל יכול להיות שזה יהיה באזור לבנון או צפון הכנרת, וזה יכול להיות שזה יהיה בדרום ים המלח. המשמעויות מבחינת נפגעים, נזקים וכולי, היא אדירה. ולכן אנחנו לא יודעים באיזו עוצמה זה יקרה, באיזה עומק, כמה כוחות יהיו לנו באותו נקודת זמן. אנחנו כל הזמן מנסים להתנהל ולהערך, לתת מענה לדבר מאוד רחב שלא ידוע לנו באותה נקודת זמן. אם כן, אז למה אנחנו אמורים להערך? המטרה המרכזית והכמעט יחידה, לא היחידה, היא למנוע ולצמצם קודם כל אובדן חיים, ולאחר מכן היפגעות ונזקים. כשאנחנו מדברים על אסונות טבע, או נכון יותר, על אירועי טבע, ולמה תיקנתי את עצמי? אנחנו לא יכולים למנוע אירוע טבע, אנחנו לא יכולים למנוע רעידת אדמה, אנחנו גם לא יכולים למנוע הוריקן או טייפון, אבל אנחנו כן יכולים לצמצם ואפילו לעתים למנוע את האסון, את התוצאה של האירוע הזה. ולכן הרבה מאוד אנשים מתבלבלים. רעידת אדמה היא לא אסון. התוצאה יכולה להיות אסון. רעידת האדמה, אפרופו, השנייה בעוצמתה בעולם הייתה באלסקה. 9.3. לא היו שם כמעט נפגעים, כי אין שם כמעט אנשים. אם אמרנו שאנחנו לא יכולים למנוע את אירועי הטבע, אירועים בידי אדם, באופן תיאורטי, כולם ניתנים למניע. זה לא משנה אם זה טרור, או שזה מלחמה, או שזה תאונה תעשייתית כזאת או אחרת, או
התרסקות של מטוס. כולם באופן תיאורטי ניתנים למניעה. בואו נדבר שני שקפים במספרים, ואז נעבור לדוגמה שאותה רציתי לדבר איתכם. אנחנו רואים בעצם שמשנת 1980 עד 2011 יש לנו עלייה מהותית וחדה מאוד, גם באירועי טבע כמו הצפות, סופות, שינויי מזג אוויר מאוד חמים, ואל תזלזלו, להזכירכם לפני כמה שנים בצרפת 5,000 איש, במיוחד מבוגרים, נפטרו כתוצאה מחום. ואם אנחנו רוצים מספרים אמיתיים, תראו, מ-2000 עד 2012, 13 שנה, 1.2 מיליון איש מתו בעולם כתוצאה מאסונות. 1.2 מיליון זה אומר כ-100,000 בשנה. תיקחו את רעננה, פעם וחצי כל שנה, רעננה בערך 70,000, רעננה פעם וחצי כל שנה נמחקת. פרופורציות. כ3 ביליון איש בשנה, 3 מיליארד איש ב-12 שנה, לא בשנה, נפגעים, סובלים כתוצאה מאסונות. ותסתכלו על המספר הזה, 1.7 טריליון ב-12 שנה לעולם, זה נזק מטורף. ומכאן, אחרי שנתתי לכם על רגל אחת קצת נתונים וקצת עקרונות על אסונות, בואו נדבר רגע לא על חוכמת ההמונים הקלאסית, אלא על איך אנחנו יכולים להסתייע בהמונים על מנת להציל הרבה יותר חיים. אז אני אתחיל בסיפור מאיפה הגיע כל הרעיון הזה. בספטמבר 2009, כ3.5 חודשים לפני האיטי, אני מוזנק כחלק מצוות של האו"ם לאינדונזיה לטובת סיוע לממשלה בניהול של רעידת אדמה. אנחנו מגיעים לשם 21 צוותים בינלאומיים מהעולם לחילוץ והצלה, עם 688 מחלצים ו60 ומשהו כלבים. באמת, צוותים מהליגה הראשונה עשו עבודה נהדרת. תוך 48 שעות, כל העיר, עיר של 900,000 איש, כל הבניינים סומנו האם הם בעלי פוטנציאל הצלה או לא. בסופו של יום, לא הצליחו להציל בן אדם אחד בחיים מתחת להריסות. זה עשה לי איזה באז בראש, ואמרתי, רגע, מה הולך פה? הם היו צוותים כל כך מקצועיים, כל כך טובים, שוויץ, אנגליה, אוסטרליה, סינגפור, יפן, באמת מהטובים בעולם, ולא הצליחו להציל אף אחד. חזרתי הביתה והתחלתי לבדוק מה קרה אחורה. אולי 2 שניות קודם, הימים הראשונים הם הימים הקריטיים להצלת חיים. בן אדם שורד מתחת להריסות ללא מים כ3 ימים בממוצע וכ5 ימים ללא מזון בממוצע. הווה אומר, אנחנו חייבים את יחידות החילוץ והצלה ויחידות הרפואה, שהן אלה שדומיננטיות בהצלה, מהר ככל הניתן בשטח, ולכל יום או שעה שעוברת יש משמעות. אז בואו נסתכל קצת על מספרים של יחידות חילוץ והצלת חיים. התחלנו עם BAM באיראן, ודרך אגב לא בחרתי אותם ולא עשיתי סלקציות, עבדתי ממש על כל רעידת אדמה שהייתה בנתונים. BAM באיראן, דצמבר 2003, כ-40,000 הרוגים, מגיעות לשם 34 משלחות בינלאומיות עם 1,345 מחלצים בינלאומיים, מצליחים להוציא 0 אנשים בחיים. קשמיר, פקיסטן, 2005, 7.6 בסולם ריכטר, כ-73,000 הרוגים. לא הצלחתי להגיע לכמה יחידות חילוץ והצלה היו שם, המספר עצמו, אבל בסך הכל הם הצליחו להוציא 24 איש. פדנג, אינדונזיה, 2009, זה אותו אירוע שסיפרתי לכם שהייתי בו, 688 מחלצים בינלאומיים, 1,117 הרוגים, 67 כלבים, לא הצליחו להוציא אף אחד. 3.5 חודשים אחרי כן, הייתי.
תקשיבו, 220,000 הרוגים. כמות יחידות ההצלה שהגיעה לשם מעולם לא הגיעה לשום מקום. 69 יחידות חילוץ והצלה עם 2,098 מחלצים בינלאומיים. 220,000, תחשבו על הפוטנציאל הצלה. בואו נגיד שרק 10% מהאנשים חיים בהתחלה מספר שעות או מספר ימים אחרי ההרס. 10% מ-220,000, 22,000. אז בואו נלך רק על 1%. 1% מ-220,000, 2,200. גם את זה הם לא הצליחו לעשות. אז בואו נלך על פרומיל, אלפית. 220. גם לזה לא הצליחו להגיע. חבר'ה, חצי פרומיל. 134 איש בסך הכל ניצלו שם. מ-220,000 הרוגים. לאחר מכן, 2011, קריסטצ'רץ' בניו זילנד, כ-600 מחלצים בינלאומיים, 350 הרוגים, עד היום מתווכחים אם הצליחו להציל 1 בחיים או 3 בחיים, ממש לא עקרוני, ונפאל, רעידת האדמה הגדולה האחרונה ב-2015, הגענו לשם, הגיעו המספר הגדול ביותר אי פעם שהיה לנו של יחידות חילוץ ומחלצים, 2,450 מחלצים בינלאומיים, עם 76 יחידות. 9,000 הרוגים. הפוטנציאל ברור, הצליחו לחלץ 16. ואם אנחנו רוצים לדייק, מתוך ה-16 האלה, 11 הוצלו ביום הראשון על ידי צוות הודי שחצה את הגבול פיזית, עם רכבים, ועוד 2 יום אחרי כן על ידי צוות סיני שעשה את אותו דבר, וכל 70 צוותים האחרים הצליחו להוציא 3 אנשים. כאן אתם יכולים לראות את כמות יחידות ההצלה שמגיעות לנפאל על פי תאריכים מהיום של האירוע, ואת כמות החילוצים בחיים במקביל. אז בואו רגע נעשה ניתוח מצב עד כאן. ההיסטוריה בעצם מוכיחה לנו שברעידות אדמה יחידות החילוץ יהיו טובות ככל שיהיו, היכולת שלהם היא מאוד מוגבלת להציל חיים. וזה אומר שאנחנו כנראה צריכים להחליף דיסקט ולחשוב קצת אחרת. צריך למצוא פתרון אחר. אנחנו הולכים ומחפשים בספרות, ואז אנחנו מוצאים שמשנות ה-80-90, אנחנו רואים יותר ויותר עדויות במאמרים שפורסמו, שהרוב הגדול של הניצולים ב-24-48 שעות הוצלו על ידי משפחה, שכנים, חברים, מתנדבים. אז אמרנו, רגע, צריך בעצם לשנות קונספט. לא בשביל להביל אתכם, בתרחיש הייחוס של רעידת אדמה במדינת ישראל, 28,000 בניינים בישראל אמורים בין לקרוס לבין להיפגע קשה מאוד. באנו לאלוף פיקוד העורף, אמרנו לאלוף פיקוד העורף, בוא נחשוב ביחד רגע. יש לך 28,000 בניינים או על הרצפה או במצב מאוד מאוד קשה. כמה יחידות חילוץ והצלה יש לך? יש במדינת ישראל, יש את יחס יחידות ההצלה הגבוה ביותר אל מול אוכלוסייה בעולם. יש 70 יחידות חילוץ והצלה, 70 פלוגות חילוץ והצלה. כשיש לך 28,000 בתים על הרצפה, איפה אתה מתחיל עם 70? היה לפני כמה חודשים קרס חניון ליד אסותא. חניון אחד, חבר'ה, אחד. Unlimited, כמה יחידות חילוץ והצלה שאתה רוצה במדינת ישראל, אתה יכול להזרים לשם. כמה ימים עבדו על זה. תנסו לחשוב על פלוגה אחת, או 70 פלוגות, שמתמודדות עם 28,000 בתים. הפתרון המתבקש היה שונה לחלוטין. אנחנו צריכים כמה שיותר אנשים שיהיה להם ידע מינימלי, בסיסי, באיך לחלץ חילוץ קל, על מנת שאנחנו נצליח להציל הרבה יותר אנשים. אנחנו בתוכנית שלנו, בכל שנה, אנחנו עושים יום אחד של קורס חילוץ קל. לוקחים אותם לאתר ארס ומלמדים אותם איך להשתמש בג'ק של רכב בשביל להרים את הקורה שיושבת על הגפה
ב2-3 סנטימטר בשביל למשוך החוצה את הבן אדם, או איך להשתמש בחוקי הפיזיקה. כשאתם רואים פה, זה תמונות של סטודנטים שלנו, אתם רואים פה 5 סטודנטיות דקיקות שמזיזות 1.5 טון, 20 מטר ב-20 דקות. זה דברים שרק צריך ללמוד ולדעת. באנו עם זה לאלוף פיקוד העורף, אמרנו לו, תיקח את כל השישיסטים במדינת ישראל, 120,000 איש בשנה, במחזור, יום עד יומיים קורס חילוץ קל, ובכל רחוב ובכל בניין יש לנו מספר אנשים שיודעים מה לעשות ויודעים להפעיל עוד אנשים. האלוף קיבל את זה, פנה למנכ"לית משרד החינוך, בשנת 2017 הפרויקט הזה מתחיל, במדינת ישראל, א', אני יכול להגיד לכם שכבר יש הרבה התעניינות בעולם על זה, אבל מדינת ישראל כנראה שלא תהיה פה רעידת אדמה, אבל אם תהיה, כנראה שנצליח להיות עם הרבה יותר אנשים. הדבר האחרון, אלה שלא לומדים מהעבר, נדונו לחזור עליו, ומכאן שאנחנו רוצים לא לחזור על טעויות העבר. תודה רבה לכם.